חלק 4. לא, זה לא חלק 4, זה חלק 3. עשית עכשיו חלק 2. נכון. רואה, אני יותר חכמה ממך. אני יותר חכמה ממך. כן, רואים את זה. אני יודעת לקרוא ואת לא. את לא יודעת אפילו מה זה 10 כפול 5. אני יודעת שליום. זה לא 20. זה 10. זה לא. כפול 5. 10 כפול 5 זה 50, היא סתומה. בנות, אתן רוצות שסבתא תישאר לישון פה היום? כן. אין לי בעיה. אבל רק היום. אני באה לאכול לקוצ'ות. בא לי שתבני איתי. את יכולה לפתוח? לא, נביא ישן כאן. ואני ישנה מאוחר, אני מפריעה לכם. את ישנת אני הולכת לישון רק ב2, אני מפריעה לכם. איתי. אני שומעת סליחות, אני שומעת סליחות. עכשיו 10 ימי תשובה. סליחות. בסדר, אבל זה רק היום. בסדר. מה שאת רוצה. אבל תני לי לפחות כזה גופייה כזה. אי אפשר. בואי תראי, מה את רוצה? אי אפשר לפתוח את החרא הזה. מי שעצר את הדבר המכוער הזה, אני אתן לו איזה בוקס טוב, לעין. הצלחתי. באמת הצלחתי. הצלחתי ראשונה. נכון שהחיים שלי קשה, מי יותר מאחותי? כן, את לא יכולה בלעדיי. החיים של אביגיל יותר קשים ממני. החיים שלי קלים. לא קשים, יש לך שיעורי בית. את יודעת. נכון. תגידי, הם הורגים את הילדים האלה? מה זה? אין לי שיעורי בית. לך יש, ראויים כתבה לקבוצה. לכתוב פיסוק. מחברים אותם לאקמו. ועוד ועוד. מתי אני אעשה את זה? מחר, רמון אמרה. רואה, החיים שלי לא קשים. שלך קשים. מאמה, תנום, תסל. אבל אמא, תקומי בבוקר כדי שאני לך לשום. כן, אני אקום. מכירה את זאתי שעושה? Who's my hero? אני לא יכולה. Mama. My dad? Nah, my good dad.